ג'יי, שמה של ג'יין ג'ייקובס, זה גימל הוקמה בשנות 50, היא באף, לארי קרון, גימל בן שבע. חבר בקבוצת אורות, פעילים בשכונה ג', בזמן החופשי שלי אני מתנדב פה בשכונה, הקמתי קבוצת כדורגל, לא כולם פה בגלל החגיגות של באר שבע, בסי, 2018, סליחה, התחלנו בשנת 2018, חבר שלי מושיקו לא נמצא פה, שהוא גם הקים יחד איתי את הפרויקט הנפלא הזה, 2018, יולי, פארק המעפילים, פארק נטוש, בלי הרבה משחקים, ילדים רבים, אם אתם יודעים או לא יודעים, יש בשכונה פה ילדים מהמגזר וילדים של הסיינים של משרד הביטחון. יש לנו מועדון אחד, זה מועדון התקווה, הרמנו את הכפפה, זה התחיל מ4-5 ילדים, בסי 80 ילד. פעמיים בשבוע, ראשון ורביעי, 5-8. לקבוצה קוראים כוכבי ג' זה השם של הילדים בחור, זה שכונה ג' וזה רק לתושבי שכונה ג' אבל יש אבל גדול הייתי אומר יש לנו ילדים שמגיעים מחוץ לשכונה, ילדים שהם פרויים חברתי ילדים שלומדים בבית אקשטיין באופקים, ילדים על הרצף יש פה ילדים על הרצף שהם לא מורגשים, ילדים עם בעיות חברתיות אנחנו אימצנו עוד 5 ילדים מפנימיית ביתנו שמפוזרים בעיר באר שבע זהו, ואנחנו עובדים איתם על ערכים, על כבוד, לכבד אנחנו לא מחפשים את מסי פה דרך אגב מסי, אם יהיה אנחנו נוציא אותו החוצה אנחנו, כן, אנחנו בעיקר, סיפור כיסוי זה כדורגל אבל זה בעיקר בשביל לשלב אותם פה ולהיות חברים ולהיות בסוף שגרים כי אני חושב לא מצלמות, לא שוטרים ולא יודע מה זה לא מה שימנע את הבלגן הבא אם אנחנו לא נתחיל בחינוך עכשיו ועם הילדים שחיים פה ואנחנו משתדלים לעשות את הטוב וליצור פה חברויות יש פה ילדים שלומדים במקיף ג' במגמת הרפואה ילדים שלומדים במחנה נתן ילדים שלומדים במקיף א' ומקיף בבתי ספר יסודיים פה באזור ילדים מהמגזר, ילדים עולים חדשים כמובן לפני 4 שנים המקום הזה היה מפחיד להסתובב מי שגדל פה זה לא היה ככה לצערי צריך לפנות בדרך לא דרך לראש העיר ולכל הגורמים בשביל לקבל הדבר הזה היום נראה לכם מאוד יפה ורגיל אבל זה לא היה ככה בחורף בשעה 4:30 אין מצב שמישהו מסתובב לא הייתה פה תאורה שנים אני חושב הם הקימו לנו באחר כך משחקייה קיבלתי מקלט פה לצערי הייתי פה לבד רציתי לעשות פה משהו קצת גדול לא נרתמו למשימה הזו עוד אנשים, מסרתי חזרת המקלט אבל כן ראש העיר ואגף הספורט, אם זה מנכ״ל כיוונים נכנסו לעובי הקורה והצליחו לסייע לנו שזה באמת ראש העיר במכה אחת החליט לשפץ פה את המקום הזה סלל פה ספסלים שזה לא רק לילדים שלנו, ביום זה תושבי השכונה מהגיל השלישי שהם נהנים פה משחקייה לילדים יותר קטנים שהקימו אחר כך עם איזה המגרש כדורגל, המגרש כדורגל גם נותן מענה אחר כך לעוד, זאת אומרת לשאר התושבים. כולם יודעים, יש פה סטטוס כמו, ראשון ורביעי, אין כניסה, כן, אין. זה טוב. זה תענוג, אז משעה 5-8 אנחנו נהנים פה. זהו. סגור בלילה. לא, לא, הוא לא סגור, התאורה עובדת עד שעה 10 בערך 10 פלוס, זה עובד אוטומטי. וזהו, מלווים אותנו, כן מלווים אותנו, ואגב בסוף. אני אומר, אם הייתה בחירה או לא בחירה של הרשות המקומית, עצוב שאנחנו, האזרחים, לקחנו את הדבר הזה והקמנו, אבל כן, אני אומר שבאמת ראש העיר ובכלל, אגף הספורט וכיוונים בכלל, מסייעים, מלווים, עוטפים. הילדים בסוף גם יוצאים להתנדב מעבר לכדורגל, אנחנו חופשים עוד הפתקאות פה בתוך השכונה. הילדים בחנוכה, לפני הקורונה, יצאו לבית אבות שווה, לבי שווה, אף אחד לא ביקר שם, הילדים נכנסו, זה היה האירוע הכי מרגש שלי בחיים. אני התחתנתי, לא התרגשתי כך, אבל עם הילדים הגיעו כמעט כל הקבוצה, שרנו מוזיקה, רקדו, חילקו סופגניות, ויצאנו גם, אנחנו יוצאים למרכז קליטה פה, קלישר וחרוב שהם בשכונה שלנו,
התארחנו במכבי, אולי בעתיד בהפועל באר שבע, אם יש לי מישהו קשרים שיעזור לנו. אז על הדרך אני אשמח. זהו, אנחנו פה והילדים בסוף, אני מחפש באמת, זה המקום הקטן שלנו שיהיו שגרירים טובים. זו השכונה היפה שלנו. ואתם תהנו בטוח עם ניר, עם כל השאר. אז תהנו לכם. תודה רבה. תודה לכם. תודה. אנחנו ממשיכים מפה. תודה. אי אפשר סתם ככה לסמן פסעתה. יש עניין של הנחת מדרכות, ויש עניין של איך מותר לחנות ואסור לחנות. וגם כמובן שיש פסעת, שאם יש מעבר חצייה ואנשים עדיין נוסעים מהר ואין פתרונות טובים של מקום תנועה, פסעתה, מעבר חצייה ייצרו את המדרכות במקום למנוע תנועה. אנחנו נמצאים פה ברחוב הקפקים, בבנה החיונית, בבנה החיונית. אני חושב שזאת פינה חיונית מדהימה, שיש לה פוטנציאל אדיר. תשימו לפחות צמחייה, תשימו טפטפות של מים. אני אלך לקנות פרחים. אני אביא מהכסף שני, אני אקנה פרחים, אני אקנה ורדים, שושנים, אני אשים פה כל האורך הזה. ויש פוטנציאל, אבל אין. אין תשתית של מים. אין, זאת של הגינות באה, הולכת, עוברת, מרימה רק נייר שתיים, שלום על ישראל. ואני חושב עם המקום הזה קצת באמת יפה, עם פרחים, קצת מדשאה קצת, יש פה פוטנציאל לסדר פה, זה מקום קטן, זה לא מקום של גדול. אין פה את המכוניות, אין פה אנשים ש... ילדים יכולים להסתובב פה חופשי, מי דרוס אותם? מאיזה מכונית נכנסת פה? אז אמרנו, בגשם השבילים האלה גם, כל המים גובה כזה, שלוליות, אתה צריך להרים את הילדים בשביל המים, בשביל לצאת. אז זה בעיה, זה לא... זה, כאילו חבד, אם אפשר לעשות משהו. זה קולנוע אורות. הוא קם בשנות ה-60 ופעל עד שנות ה-90. האזור הזה, כאילו, גם של אגם הקולנוע וגם המרכז המסחרי פה, היה הלב השוקט והפועם של השכונה. ולא רק שהשכונה, אני חושב שפחות באר שבע, אנשים בילו פה, ראו פה סרטים, זה המקום מפגש.